מבצע לתפיסת שוהים בלתי חוקיים בכפרים הערביים בגולן. הלילה נתפסו 13 פלסטינים. הכלבת שוב מכה ברמת הגולן, מטה חירום הוקם. התושבים יקבלו חיסונים חינם למנוע התפשטות המגפה. כלב פראי שלא נותן ריסון, שלא נולד בשטח וגדל בשטח, אז כך שההוראה היא חד משמעית, לא הוריד אותו. וגם, הסתיו כבר פה, השרב עדיין כאן, ובקבר חוני המעגל מתפללים לגשם שרק יגיע. היום בערב אנחנו מתחילים להתפלל על הגשמים.